צהריים טובים ושלום לכם. אנחנו במהדורת צהריים מיוחדת בעקבות חשיפה שמגיעה אלינו מחיפה. מסתבר שהמרצים בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה עוברים התעללות, כן, לא פחות מזה. מסתבר שמלבד ללמד הם נאלצים גם לבשל ארוחות שחיתות לסטודנטים וגם להגיש להם את הארוחות האלה. וקיבלנו כבר תגובה ראשונה מאחד המרצים שטוען לא היו דברים מעולם. ההחלטה הזאת נובעת אך ורק מכך שאנחנו יודעים שמה שיוכלו הסטודנטים האלה בשנים הקרובות זה רק חצץ. עד כאן מהדורת צהריים מיוחדת זו. אין ספק שיש לכם שם פקולטה נהדרת. תקוות, יש הרבה כישלונות והרבה הצלחות, יש הרבה מריבות והרבה נקמות, הרבה השלמות, לחיצות ידיים וסליחות, רק אתה יודע איך, רק אתה יודע למה, זה הזמן שלך לומר מי נגד מי וכמה, אתה יודע מה טוב, יודע לחשוב, אין ממה לפחד, אתה חייב להישחרר לעזור. לחימה יש הרבה בקשות, הרבה ציפיות, הרבה שאלות ואין לך את כל התשובות. יש הרבה מטרות והרבה כוונות, הרבה פגיעות, הכנעות, יותר מדי חששות. זה נראה לך אבוד ושאין לך סיכוי שאותה אהבה תבוא לך בשינוי וביטוי. שימו לב מה אפשר להגיד ומי יודע מה צופן העתיד. מי? שם אחרת, תמונה גדולה תמיד נמצאת מפוס המסגרת, לך על זה, תאמר את מה שיש לך בקורת.